שלום לכם. סבתא עליה השלום לא הרבתה לספר לנו על מה שהיא עברה בשואה. באחת הפעמים שהיא כן סיפרה, שאלתי אותה כשהיא סיימה, תגידי סבתא, כשאת קוראת תהילים או מתפללת, אין לך שאלות על הקדוש ברוך הוא? אני לא שואל כדי להרגיז חס ושלום, אני באמת רוצה להבין. וסבתא הסתכלה עליי ואמרה בפשטות, לא, אין לי. אבל איך זה יכול להיות, אני שואל אותה? לי רק מלקרוא עדויות יש שאלות, ועד שעברת את הדברים בעצמך, לך אין שאלות? וסבתא ענתה לי תשובה שאני לא אשכח. תסלחו לי שאני מתרגם אותה לעברית מהעברית של סבתא, אבל זה רק כדי שהדברים יהיו קצת יותר ברורים. היא אמרה לי בערך כך, תאר לעצמך, אהרון, שהמורה נכנס לכיתה והשיעור מתחיל. המורה כותב תרגיל על הלוח, 2 ועוד 2 שווה 4. אחרי שאתם קולטים את הפתרון, הוא מוחק וכותב תרגיל נוסף, 2 ועוד 2 שווה 5. מה היית אהרון חושב על המורה? הייתי חושב, אמרתי לה, או שהוא משקר, או שהוא התחרט, או שהוא פשוט שכח מה הוא אמר לפני רגע. נכון אמרה סבתא, אלא שאז המורה ממשיך את השיעור ואומר לכם, ילדים לפני רגע אמרתי שתיים ועוד שתיים שווה ארבע, ועכשיו אני אומר שזה שווה חמש. מה היית אומר על המורה אז? הייתי אומר שאולי הוא טעה, אבל הוא בטוח לא שכח, הוא זוכר מה הוא אמר בתרגיל הקודם. ואם סבתא ממשיכה, אם המורה היה אומר שהוא לא חוזר בו מהפתרון הראשון, למרות הפתרון השני. אז הייתי יודע, אמרתי לה, שיש כאן חידה, והייתי שותק ומחכה שהמורה יסביר. אז עכשיו, אהרון, אתה מבין למה אין לי שאלות? זהו זה, חברים. הפטנט של סבתא הוא פטנט נפלא, אבל הוא לא באמת שלה. הוא מופיע בחומש ויקרא, בפרשת השבוע, בפרשת שמיני. אחרי ששני בני אהרון מתים, אהרון בוכה. אבל כשמשה ניגש אליו ומסביר לו שזה רצון השם, הארון שותק. הוא אמנם בוכה, אבל שותק. הוא בוכה כי הוא בן אדם, אבל הוא שותק כי הוא מאמין. והשאלה היא, למה המאמין שותק? בדיוק פה נמצאת התשובה של סבתא. אהרון שותק, חברים, כי הוא מבין שזה רצון השם. הוא אמנם לא מבין למה זה רצון השם, אבל הוא מבין עוד משהו. אם השם בחר בו ובבניו לכהונה, הוא לא מתחרט. הוא לא שוכח וחלילה לא משקר. למה? כי השם יתברך הוא מעל הזמן, כי אין בו שינוי ותמורה, כי לא איש אל ויחזה ולא אדם ויתנחם. אהרון לא מבין את הסיבה למה מתו בניו, אבל הוא יודע בבירור שזה לא קרה בגלל שכחה. או חרטה, או שקר חס ושלום. לכן אהרון שותק. הוא שותק כי הוא יודע שבסוף הקדוש ברוך הוא יסביר לו. ולכן, אם הוא לא ישתוק, השם ימתין עד שהוא יסיים כדי לענות לו. אתם שואלים מאיפה הוא למד את זה? מהספר שכתב אחיו. בספר איוב אומר משה לאהרון, הקדוש ברוך הוא מגיע לבקר את איוב ולענות לו על השאלות שלו. השאלה היא, למה הוא מגיע רק בסוף הספר? והתשובה? כי הקדוש ברוך הוא ממתין עד שאיוב יסיים לשאול את השאלות שלו. בספר איוב משה רבנו מבקש ללמד שמותר לשאול שאלות, אבל לפעמים צריך לדעת השאלות מעכבות את התשובה של הקדוש ברוך הוא. אתה מבין, אהרון אמרה לי, סבתא, אני לא יודעת למה הייתי צריכה לעבור את הסבל הזה, אבל אני יודעת שהשם יתברך לא טועה, לא שוכח ולא משקר, ולכן אני בטוחה שבסוף הוא יסביר לי. אתה מבין למה אין לי שאלות? אני שותקת, כי אהרון, כששותקים, התשובה מגיעה יותר מהר. שבת שלום, חברים.